אנחנו ניגע היום בשני תחומים. זה בעצם שתי הרצאות משולבות. הראשונה תיגע יותר בפן, אפשר לומר, פילוסופי למדני, כמו שאתם רואים בכותרת פה, על בכלל איך זה בסדר או לא בסדר לעשות צבא כנגד רצון התורה, אוקיי? ליצור תוצאה שהיא לא התוצאה התורנית, זו שאלה שאני תמיד מקבל אותה, וכיוון שכאן מדובר בלמדנים, אז מותר לדבר קצת על למדנות ולא רק את הפרקטיקה, כמובן רק קצת, זה לא שיעור כללי, ושיעור כללי אני מניח לפניי אולי יהיה קצת חפיפה, אבל ברשות הרבנים, ובחלק השני אנחנו נדבר על הפן הפרקטי של צבאות, מתוך הניסיון שלי במשרד שלי ובכלל מתוך הדברים שלמדתי בחיים. אז דבר ראשון אני רוצה להגיד, הבנתי שיש פה הרבה מאוד תלמידי כולל דיינות ומה שנקרא מלש"בים פוטנציאליים לכולל דיינות. אני רוצה לשתף אתכם, אמנם לצערי סיימתי את כולל דיינות לפני יותר מדי שנים, כבר זה מרגיש רחוק מדי, אבל אני אגיד לכם, זכיתי ללמוד עם ללמוד מי ותחת קצת רב אמוץ יחד בכולל לפני הרבה מאוד שנים, ו8 השנים של לימודי הדיינות היו 8 שנים הטובות בחיי. אל תוותרו על אף רגע, זה שנים שלא יחזרו לכם, הם לא יחזרו. ברגע שאתם תצאו, תתחיל לעבוד, זה אין, לא. יש דברים, את השחים של חלק ב' אי אפשר לעשות מחוץ לכולל, לא יודע, אולי יש לי חברים חלק פה שיכולים, אבל אני לא. אז שחים של חלק ג' אולי כן, אבל שחים של חלק ב' לא. ואת הר"ן של מסכת שבועות אי אפשר, תנצלו את השנים האלה, זה שנים שלא חוזרות. באמת, לא משנה, כן עבודה, לא עבודה, כן מינוי, לא מינוי, לא מינוי, לא מינוי, לא משנה. זה נושים לזיקין, כמו שצריך, אין דרך אחרת, אז יהיה רצון שבעזרת השם תצליחו ותלמדו לשמה, וגם תגדילו תורה בכל מקום שתהיו, באמת, זה העצה הכי טובה שאני יכול לתת לכם, וגם יישר כוח למערכת בתי הדין שלכתחילה, שאני רואה שמתחילה להתמחשב והכל, אני יוצא לי קצת, לא הרבה, והאמת היא הזמן האחרון קצת פחות מבחירה לצערי, אולי זה ישתנה עם בתי הדין ככה, עם השיפור שלהם. יצא לי די הרבה לייצג בבתי דין לממונות, ובשנים הראשונות שלי גם לשבת כדיין, ואחרי זה פרשתי דיינות כדי שלא יהיה ניגוד עניינים, ואני מייצג דין לממונות. אני יכול להגיד לכם שהמחשוב זה חשוב מאוד שמסודר וממוחשב ומתוקתק. יש היום בית דין חשוב מאוד באזור יוש נגיד, אוקיי? לא אגיד ספציפי, שעדיין הם מתנהלים רק בטלפון. אני לא שלחתי מסמכים, אני לא יודע אם הם הגיעו לבית הדין, רוצים לקבוע דיון, המזכיר מתקשר, והוא מתקשר בשעות של ההתנדבות שלו. מישהו שאל פה על האגרה, חברים, 500 שקל זה שום דבר, אוקיי? שעת ייעוץ זה 1,000 שקל, אני לא מבין מה... לא, אני מדבר רצינות. קצת פרופורציה, אז נכון, על תביעה של 2,000 שקל, לא של 500 שקל, אולי לא של 500 שקל אגרה, אבל טיפה פרופורציות קצת, הדיינים ברובם הם מתנדבים, וגם זה צריך להשתנות איכשהו, צריך לחשוב על המודל הזה. אני חושב אבל שהאתגר, ואני מציף את מהניסיון שלי עם המפגש בבתי הדין, אחד האתגרים הגדולים ביותר שאני נתקל בהם, הוא האתגר האנושי ולוחות הזמנים. זאת אומרת, דבר ראשון, בסופו של דבר, בעלי דין מגיעים לבית הדין, הם צריכים להרגיש שהדיינים שומעים אותם, מתייחסים אליהם, יודעים את התיק כמו שצריך ומתייחסים לה ברצינות, דבר ראשון. דבר שני, לוחות הזמנים. יש לי תיקים, וגם בבתי הדין שנחשבים הכי טובים. מהציבור שלנו אני מדבר, במרכאות. בסדר, מהציבור הדתי-לאומי, אני אתקדם, לא? ויש תיקים שלקח 3 שנים לקבל פסק דין. אוקיי? 3 שנים לקבל... זה לוקח יותר. זה לא תירוץ. זה נקרא whataboutism. זה שהשני לא טוב, אוקיי? זה לא אומר שאני... אין סיבה. זאת אומרת, אולי יש, אבל בוא נגיד, צריך אולי לבדוק מה הסיבות ולוודא שזה לא קורה. בסדר? אני יודע מה חלק מהסיבות. יש הרבה נדבנים שמורחים את הזמן. כן, זה גם כי לדיינים אין זמן, באמת אין להם זמן, כי הם מתנדבים והכל, זה נדחק לתחתית הרשימה. אנחנו עובדים ויש לנו סדרי דין. מעולה, מצוין, ומישהו שיושב על זה ומנהל שמוודא שהדיינים עושים את העבודה וכותבים פסקי הדין. זהו, טוב, סגור סוגריים, נתחיל מה שצריך, לשם מה התכנסנו היום, לשם צוואות. אז נקודה ראשונה,
השאלה שאני תמיד מקבל, אני מדבר על החלק השני, שאני מדבר אחר כך איך עושים צבא הלכתית, ואז שואל אותי, רגע, בסדר, הסברת לנו איך עושים את זה, ואיך אני משיג את התוצאה שהבנים והבנות ירשו בשווה, ואיך אני משיג את התוצאה שאשתי תקבל את גל והכל, וכל מה שאני רוצה. ריבונו של עולם, קראנו את זה לפני 2-3 פרשת שבוע, בנות צלופחד ככה עקבו אחרינו עוד איזה שבוע-שבועיים, אפילו בפרשת דברים קצת, רגע, מי יימר, מי שמך? כאילו, אוקיי, בסדר, אז התורה אמרה משהו אחד, אתה בא, אתה עושה לי, מראה לי חלקה, אפשר לקחת את כל הזה ולעשות אחרת. רגע, כאילו, הקדוש ברוך הוא כנראה יודע מה הוא עושה, התורה היא תורה נצחית, מה, אוקיי, מה הצדקה לדבר כזה? אני רוצה לגעת בשאלה הזאת בשתי זוויות, ממש בקצרה. זווית הראשונה, על הכפתורים. אוקיי, אני רוצה לגעת בזה דבר ראשון טיפה, ממש טיפה, במישור הפילוסופי, זאת אומרת טיפה איזה הצדקה יש ברמה המחשבתית, ונקודה שנייה, גם במישור הלמדני, זאת אומרת, האם מותר מבחינה הלכתית, אוקיי, או מותר לכתחילה, האם מותר לכתחילה מבחינה הלכתית להוריש בניגוד לברירת המחדל התורנית, זאת אומרת שהבן הבכור יורש פי 2, ונדבר על כל ההבדלים האלה בפירוט אחרי זה. אז דבר ראשון, שורה התחתונה, אני מאוד אוהב את הציטוט הזה של שי עגנון, שציטט, הרב הרצוג שמצטט את שי עגנון, זה נמצא בתחוקה לישראל על פי התורה. הרב הרצוג זצ"ל, כידוע, בספר של תחוקה לישראל על פי התורה רצה מלכתחילה, אחד הדברים שהכי קבעו לו בהקמת מדינת ישראל, יחד עם שמחה הגדולה להקמת המדינה, היא שמערכת המשפט היא לא מערכת משפט תורנית, והיא לא מערכת משפט תורנית ועל דקה בחינה, אוקיי? והוא ניסה לתקן, ליצור תשתית משפטית, תשתית הלכתית, שיהיה אפשר מבחינה משפטית להגן, למצוא איזשהו קשר, שיהיו תקנות שיוכלו להגן את דיני הירושה של מדינת ישראל, שיתאימו להלכה ולהפך, ושנוכל להגיע לתוצאות שמקובלות היום, גם לפי ההלכה כברירת מחדל בחוקי מדינת ישראל. לכל מקרה, בהקשר הזה, אז הוא מצטט, זה כתוב פה, וסחלי בר סמכה, הסופר המפורסם שיראתו קודמת לחוכמתו רב שמואל יוסף עגנון, שבגליציה לפני מספר שנים, כנראה במאה ה-19 מתישהו, בקשר לעיזבון של אחד מגדולי האדמו"רים זצ"ל, העמידו אחים עמידים על דין התורה ופטרו את אחותם בלא כלום, ומה הייתה התוצאה? ולעזה עליהם כל המדינה. זאת אומרת, במילים אחרות, זה שאנחנו מייצרים תוצאה שהיא שונה מברירת מחדל התורנית, זה לא דבר שהתחיל היום, זה לא התחיל עם בית המשפט העליון של היום, זה לא התחיל אחרי שהתחילו הפמיניסט, זה דבר שקיים כבר שנים, רבות מאוד, ומי שעשה לפי ברירת המחדל התורנית זה היה כל כך חריג שלעזה עליהם כל המדינה. אוקיי, אז זה שאנחנו מגיעים לתוצאה שהבנות יורשות, מקבלות חלק בעיזבון, וזה שנשים מקבלות חלק מהעיזבון, וכל הדברים האלה, זה תוצאה שהיא בסדר, אומר הרב הרצוג, וזה דבר שהיה מקובל כבר מדורי דור. השאלה היא, אנחנו שואלים את עצמנו, למה? למה זה מקובל? למה זה בסדר? אז דבר ראשון, אני רוצה לגעת בנקודה אחת, בנקודה המחשבתית, והיא משמעותית מאוד, וזה לא שההלכה משתנה לאורך הדורות, אבל המציאות, או המשמעות של המציאות משתנה. מה זאת אומרת המשמעות של המציאות משתנה? אנחנו כולנו יודעים מספר מלכים א' את הסיפור של נבות היזרעאלי. אחאב בא, אומר לו, תקשיב, מי שהיה בתל ישראל יכול לדמיין את הסיטואציה. אחאב בא, רואה את היום זה מטע אבטיחים שם למטה, הוא אומר לו, תן לי את הכרם שלך, אומר לו נבות. אחאב אומר לו, תשמע, אני אתן לך מחיר של דירה, של בית בבקה, בירושלים, כאילו, זה עמק יזרעאל, מחיר של נהלל, של, יודע מה. ואומר לו, מה פתאום? אומר לו, תשמע, עוד יותר טוב, מה הוא עונה לו? חלילה לי, מיתיתי את נחלת אבותיי לך. מה זאת אומרת? הקרקע שעברה בירושה לא היה, היום אדם מקבל דירה בירושה, זה נדל"ן, זה כסף.
מוכרים את זה, למחרת מוכרים את זה, כן, היה מתוך, אני יודע מה, במשרד שלי אנחנו עורכים צוואות הלכתיות, מתוך, אני יודע מה, קרוב ל-600 צוואות שעשינו עד היום, היה אחד שהתעקש, אדם עמיד מאוד, היה לו איזה שטיק, יש לו איזה בית נופש בראש פינה, והוא התעקש לכתוב בצוואה שלו שהמשפחה שלו, כל הילדים שלו חייבים לבוא לנופש פעם בשנה, בבין הזמנים, זה. בסדר, אז זה נחלת אבות כזה, גם זה, כולי היי ואולי, כן? לא, זה יפה, זה חשיבה יפה, זאת אומרת, זה הבנה וכל הסיפור של בנות צלפחד, כן, למה יגרע שם אבינו מתוך משפחתו? ההבנה היא שכשאני יושב על הקרקע של האבות, אני בעצם ממשיך דבר של דורות. ואני מאוד אוהב את הניסוח, שהרב אלחנן סמט יש לו ספר, כמה ספר, עכשיו יצאו כמה חדשים, שספר נפלא על פרקי אליהו, והוא מנסח את זה כל כך יפה, אני כל כך, לא נקרא את הכל, אבל הוא מדבר על זה שהעברת הירושה מאב לבן, סבא לנכד, כן, הוא אומר, זה היווצרות של קשר קבוע ונצחי בין האדם לנחלתו בארץ אחוזתו. הקשר לקרקע בעצם יוצר את המשך הדורות הזה. אם אני אדבר בהקשר אחר, רבי יעקב קמנצקי היה אומר, רבי קמנצקי זצ"ל, מגדולי רבני ארצות הברית במאה ה-20, היה אומר שלמה על הורים מתאבלים י"ב חודש, ועל כל קרוב אחר, אפילו במקרים הטרגיים ביותר, מתאבלים רק 30 יום. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני, יש מקרים הרבה יותר טרגיים. הוא אומר, כי כשאדם מאבד את ההורה שלו, אתה דור אחד רחוק יותר ממעמד הר סיני. והעיקרון הזה של ירושה שעוברת, שהיא, איך אומר הרב אלחנן, היא מעניקה לפרט החולף אחיזה בנצח. אז אז כמובן, אז אם זה יעבור, אז אם הבת תראה שפתאום תחתן משפחה אחרת, ואז הנחלה מתפרקת ל10 משפחות שונות, והמשפחה לא נשארת על אותה נחלה, אז זה מאוד, אז דיני הירושה של התורה, הבריאת מחדל התורנית, היא שומרת על הדבר הזה, על מעניקה לפרט אחיזה בחיי הנצח. היום אם אתה רואה מההורים שלך דירה, זה לא מעניק לך אחיזה בנצח. זה נותן לך עוד כמה שקלים לשלם לחתונות של הילדים שלך או לקנות להם דירה, זה מה שזה נותן לך. או לנכדים בעזרת השם, כן? שמאריכים ימים. זה לא ממלא את הפונקציה הזאת, ולכן הרמה, לפחות המחשבתית, יש עוד הסברים, הרבה הסברים שונים, אבל לפחות מבחינת מתיישב על הלב, אתה שואל לך איזה הצדקה יש לחלק בצורה אחרת, כי היום מבחינה אין לנו את הדבר הזה. אולי יום אחד נחזור לזה, אני לא יודע בדיוק איך זה יהיה, איך הרמב"ם אומר בהלכות מלכים, הדברים לא נדע איך יהיו עד שיהיו. אבל כיום זה לא ככה, וכיוון שכיום זה לא ככה, אז אם אלה היום בכלל כלכלית, כשמקבלים ירושה, הדבר הכי הגיוני הוא לחלק אותו שווה, לדאוג לבן זוג וכל הדברים האחרים, אז ממילא הירושה התורנית היא קשורה לנחלה בארץ ולנחלת אבות ולשרשרת הדורות הזאת, והיום לצערנו זה לא קיים כל כך, ולכן ברמה המחשבתית אני חושב שאפשר להבין את ההצדקה, למצוא תוצאה שונה שהיא היום לפחות, מבחינה כלכלית לפחות משרתת את המטרות של הירושה כיום. אוקיי? זה קצת ממש נגיעה בפן הפילוסופי. במישור הלמדני, הרי יש לנו את המשנה בבבא בתרא, עיבורי אחסנתא, הנושא של עיבורי אחסנתא, שמשנה בבבא בתרא, שהכותב נכסיו לאחרים והניח את בניו, הרי זה השאלה שלנו, הרי אתה מייצר תוצאה שהיא בסדר, איך אומרים? היא כשרה, כשר אבל, אוקיי? אבל אין רוח חכמים נוחה ממנו. מה שעשה עשוי, אין רוח חכמים נוחה ממנו, ירושלמי אפילו אומר את זה יותר חריף, הוא מביא את הפסוק ותהיה עוונותם על עצמותם, זאת אומרת כביכול המת יש לו איזשהו חטא עליו, נשאר עליו, אם הוא עשה את הדבר הזה. אז אתה נותן לאחרים, מה זה אחרים? אחרים שלא אמורים לרשת לפי דין תורה, ואתה מניח את אלה שאמורים לרשת לפי דין תורה, אתה עושה דבר שאין רוח נוחה ממנו, זה נכון, זה תקף מבחינה משפטית, תקף מבחינה הלכתית, אבל זה לא בסדר, וכאן שוב אנחנו דנים בשאלה, האם ולמה, למה זה כן בסדר לעשות, אנחנו עושים את זה, למה זה כן בסדר לעשות את זה, זאת השאלה שאנחנו דנים בה כרגע, ואם אין רוח נוחה ממנו, אני רוצה גם, והגמרא אומרת, אפילו מבר אבישע לבר הטבה, והיה לי פעם מקרה כזה, הגיעו אליי זוג, הבעל זה היה לו נישואים רביעיים, האישה זה היה לו נישואים שניים, והם, קיצור, והם כן רצו לתת אחד לשני, אבל הבעל אמר, אני לא מוכן בשום פנים ואופן, ששום שקל מהנכסים שלי ילך
לבן מסוים של אשתי, למה? כי לא עלינו, הבן הזה בארצות הברית, והתחתן עם גויה, והנכדים כבר לא יהודים, אני לא מוכן ששום שקל ילך לשם. זאת אומרת, היא התגיירה, גיור רפורמי או קונסרבטיבי או משהו כזה, אז הם מבחינתם חושבים שהילדים יהודים, אבל... אמרתי לו, תקשיב, זה מה ישים שכל יום לצערנו, בהרבה מקומות. ואמרתי לו, תשמע, אני לא אגיד לך מה לעשות, אבל תדע לך כשיגיעו לעולמם הזוג הזה, ילכו לעולמם הזוג הזה, והכסף ילך לנכדים האלה, הנכדים האלה פתאום יראו שזה סבא תורני וסבתא תורניים. מי יודע אם זה לא הקשר אולי היחיד שיהיה להם איזשהו משהו שיקרב אותם, אני לא יודע, אני לא יכול להחליט בשבילכם. אבל אתה אף פעם לא יכול לדעת שאדם מוריש ירושה, זה אולי אני אוהב אותך האחרון שאתה יכול לתת לילדים שלך. ולך תדע אם דווקא זה שהתרחק, או זה שאין לו קשר, או זה זה אולי יכול להיות מה שמחזיר אותו, או זה שנותן אותה לפרט אחיזה בנצח, כמו שאמרנו, אם חוזרים לנקודה הזאת. אז בכל מקרה זאת השאלה, אז איך זה יהיה מותר? אז אני רוצה לתת ממש בקצרה 3 פתרונות שנתנו הפוסקים לדבר הזה, ושוב, זה לא שיעור כללי, זה ממש בצורה על קצה המזלג ובצורה ממש ככה קצרה ולעניין. אז איך אומרים? כשיש לנו בעיה עם איזשהו ערך מסוים, אנחנו יכולים לפתור את זה באחד משלוש דרכים. או להגיד, שמע, נכון, יש פה ערך של אסור לאבור יחסנת, ערך של ירושת התורה, אבל אולי יש ערך אחר שיותר משמעותי, נכון? אין רוח חכמים נוחה ממנו על משהו אחד, אבל אולי יש ערך יותר משמעותי מולו. אופציה שנייה, כמו שאנחנו תמיד מכירים מהגמרא, כן, נכון, יש עיבור יחסנת, אבל מה יסקינן? בכולל, מותר לי להגיד, איך היינו קוראים לזה בכולל, היינו קוראים לזה וידוא נטרול. זאת אומרת, מה יסקינן, הדין הזה הוא רק במקרים כאלה וכאלה וכאלה, אבל בכל שאר המקרים זה בסדר. אז זה אפשרות שנייה, לעשות אוקימתא. אפשרות שלישית היא להגיד שמאיזושהי סיבה שהיא, כל הכלל הזה בכלל לא רלוונטי, אוקיי, בימינו. בסדר? וכל 3 הכיוונים האלה מעוגנים בדברי הפוסקים, אם זה ראשונים, אם זה אחרונים, אני אשגם מהם ממש בקצרה. העיקרון הראשון שלי, יש ערך יותר חשוב, כתוב לכם העיקרון מצד ימין, אז העיקרון הראשון הוא מבוסס על כתובה בנין דיחין, אדם מחתן את הבת שלו ורוצה לוודא שהנכסים, הנדוניה שנותן לה לחתונה, כן, לא יירש הבעל ואז ילך לאיזה ילדים מאישה אחרת או כל מיני דברים אחרים, כן, אז לפני מה התקינו כתובה בנין דיחין, אז כתובה בנין דיחין, כולם פה לומדים דיינות או ילמדו דיינות, אז כל העומד כן, אז כל העומד ללמוד, כן. למד דמי, אז המטרה שלו שהנדוניה שהוא נותן לבת שלו שתרד לילדים שלה, שהילדים שלה יקבלו את זה בסופו של דבר. אז מה, עכשיו זה לכאורה מנוגד לברירת מחדל התורנית, כי ברירת מחדל התורנית הבעל אמור לרשת וכל הילדים של הבעל יקבלו, לא משנה מאיזה אישה, אם זה מנשים אחרות והכל, אבל האבא הזה שמחתן את הבת שלו הוא רוצה, כן. אז אמר רבי יוחנן בן שמעון בן יוחאי מפני העץ, כאילו כתובה בנין דיחין, כדי שיקפוץ אדם לכתוב לביתו כבנו. והגמרא אומר שזה דאורייתא, לכתיב קחו נשים והולידו בנים ובנות, קחו בניכם נשים ואת בנותיכם תנו לאנשים, צריך לחתן את הילדים. אז כדי אם אדם יודע, הרי אם אדם נותן לבת שלו משהו והוא יודע שיש סיכוי שזה ילך פייפן, הרי יש על זה הרבה תקנות גם, אחרי החתונה, תקנות שום, תקנות טוליטולה, כל מיני תקנות שמובאות בתוספות, במסכת כתובות ועוד בעוד הרבה מקומות אחרים, בשולחן ערוך. אז אדם, אם הוא יודע שזה יכול להיות שילך אני לא יודע למי, אז הוא לא יכתוב הרבה, לא יכתוב הרבה, אתה לא תקבל שידוק של הרבה, כן? אתה לא תקבל תלמיד כולל דיינות של כוללים, ותקבל משהו אחר, נכון? אז כדי שיכתוב לביתו כבנו, אז התקינו. עכשיו, לכאורה זה נוגד, בסופו של התוצאה לא תהיה הירושה התורנית, נכון? אבל חז"ל הבינו, חז"ל אמרו שיש כאן עיקרון שגובר, על האין רוח חכמים נוחה ממנו, על העיבור יחסנת. אז הגמרא דנה בזה וכו', אני לא נכנס עכשיו לכל הגמרא שם בכתובות נ"ב עמוד ב' ברבת הקט"ו, אם אני לא טועה, דנה בנושא הזה. אבל למעשה, הערך הזה גבר. הערך של לחתן את הילדים גובר על להיות ראש בקיר, דוך, עם בת מחדל התורנית. אז הפויסקים הרחיבו את זה גם למטרות של ימינו. המנחת יצחק מרחיב את זה, הוא מדבר על זה בעניין של ביתו, אוקיי? דלקה בשטר חצי זכר, ושטר חצי זכר, נדבר על זה עוד מעט, זה המנגנון שמוודא שהבנות תקבלנה חלק בירושה, המנגנון ההלכתי שהבנות תקבלנה חלק בירושה, אז ממילא,
אז למה זה לא? משום שמאותו עיקרון שמופיע בגמרא בכתובות. והוא מרחיב את זה גם, לזה הרי היום אדם כותב צוואה, 99% מהאנשים כותבים לצוואה, אם אני הולך קודם, אנחנו הגברים, כן? אם אני הולך קודם, הכל הולך למי? לאשתי. זה לא ירושת התורה, ירושת התורה זה לבנים, נכון? אומר המנחת יצחק, בנגיעה לאשתו, גם ראינו ששקדו הרבה חכמים על תקנתה ותתתתתתתת, אז הערך של לדאוג לאישה גובר על הערך של לקיים ברירת מחדל התורנית, ולכן לא אומרים שאין רוח נוחה ממנו למי שנותן לאשתו. יותר מזה, אוקיי? החתם סופר אומר אפילו לתת לצדקה, אדם שלא עלינו ערירי או משהו כזה, ורוצה לתת לצדקה כדי שלא יהיה לו ג'נם, לא יודע, לא יהיה כל מיני דברים שמישהו שהוא לא, רצה להציל עצמו מגיהנום בצדקה הזו 3 שורות מהסוף. כן, רואים את זה? כן. והוא קודם לעצמו, כך נראה לי השם המנהג. אדם נותן לצדקות, הוא נותן לתרום לשערי צדק, לזה, כל מיני. אז זו הצדקה, זאת אומרת, הפוסקים אמרו שיש ערכים. אם אדם רוצה לדאוג לזה שהוא עצמו לא יהיה לו גיהנום, רוצה לדאוג לאשתו, רוצה לדאוג לביתו, נכון. כל מי שמעביר מבר הבישה לבר הטבע עושה איזשהו משהו כזה לכאורה שרירותי, אין רוח נוחה ממנו. אבל, וזה נכון, ואולי אפילו, אבל יש ערכים אחרים שגוברים יותר. זה פתרון מספר 1. פתרון מספר 2, זה להגיד שהאיסור של, או האין רוח נוחה ממנו הזה, על הצד שהוא איסור, או מידת חסידות, גם לזה אפשר להתפלפל, הוא רק מספיק לקיים את ירושת התורה באיזשהו סכום מינימלי, ואם אתה מקיים את ירושת התורה בסכום מינימלי, אז כל השאר תעשה איך שאתה רוצה, כמובן, עם מנגנונים הלכתיים מתאימים, תעשה איך שאתה רוצה, העיקר שלא תבטל לגמרי את דין התורה. היסוד הזה של השיר כמה זוזי מופיע כבר בגמרא, אבל למעשה מופיע בתשבץ בשם הגאונים, ומופיע בקצות ברפ"ב. אני לא בדקתי, אבל לפי דעתי הקצות הזה יכול לנצח בשיאי גינס את הקצות הקצר ביותר. אני יודע, חבריי פה שבקיאים בחושבים איש בכל הקצות יחושבים איש בעל פה, ידעו להגיד לי אם אני צודק או לא, אבל לפי זה אחד הקצותים הקצרים ביותר. זה הקצות כולו כמעט, אם אני זוכר נכון. אז הוא מביא את התשבץ, או 2 שטרות לראשונים, יש שיעור 4 זוזי, אתה משאיר כמה זוזים שלוקחים לפי הדין תורה, כדי שתהיה רוח חכמים נוחה ממנו. אתה מרגיש ברוך, עשיתי משהו שהוא ככה יצא זין, וכל השאר, בסדר, למה זה, אני לא נכנס שלו, למה זה ככה, אבל, ויש כאלה שעושים בצוואות שלהם, ככה מוישה פיינשטיין כתב בגרות משה, אז יש כאלה שכותבים בצוואה, אני את ה10,000 שקל הראשונים, או את ה5,000 שקל, תלוי כמה האגרה של בית הדין, או את ה10,000 שקל הראשונים, או את ה50,000 שקל, או ה5,000 שקל הראשונים, אני מבקש לחלק לפי דין תורה, ואת כל השאר בשווה בין ילדיי, או לאשתי, ואם אשתי לא בין החיים, אז בשווה בין ילדיי, ועם כל המנגנונים הלכתיים שצריך. בסדר? וככה, ככה פותרים את הדבר הזה. למה לא ב2 שקלים? למה 50, 1,000? אז השאלה כמה זה שיעור דעת זה, רבי פיינשטיין טוען שצריך להיות סכום משמעותי. אני רק אומר, צריך לדעת שלך משפטית, וכאן אני נכנס זה, צריך לדעת שיש איזשהו חיסרון קטן בדבר הזה ברמה הפרקטית, כי מה קורה? בצבא אתה כותב, הרי אנחנו לא יודעים מי ילך קודם מה לעשות, אנחנו אומרים, כשברוך הוא יודע את הכל, אנחנו לא יודעים מי ילך אחר כך, אם זה ילדים, נכדים, בן זוג, זה 20 שניים, אני לא יודע מה יהיה. אז בדרך כלל כותבים ניסוח כללי כזה, אני מצווה את 10,000 שקל הראשונים שתחלקו לפי, שיקבלו היורשים לפי דין תורה. עכשיו, רשם הירושה בא להוציא צו קיום צוואה, אם הלכו לרשם הירושה הלא דתי, לא לבית הדין הרבני, ואז הוא מסתכל, הוא אומר, טוב, אני לא יודע מי היורשים לפי דין תורה, גם אני לא מוסמך לפסוק בזה. אז אני מבקש ממך, כבוד היורש, שבאת להוציא צו קיום צוואה, הוא מחזיר לך את זה. מכירים את הקטע הביטוח, חסרים מסמכים, חכה עוד 30 יום. מכירים את הקטע הזה? אז מחזיר לך את זה, תביא לי מכתב מרב מוסמך, מי היורשים לפי דין תורה, ואז אני אוציא לך צו קיום צוואה. הרבה פעמים מגיעים אליי אנשים שהם באו להוציא צו קיום צוואה, אנחנו צריכים מכתב מרב, מדיין, וזה, כאילו, מי היורשים התורניים, ואז אני אומר, טוב, אוקיי, מה המשפחה שלכם, יש בכור, אין בכור, ואז אני אומר, שולח מכתב לכבוד רשם הירושה וזה וזה, אני מנחם קופרמן, כן. אולי אתה מסייע לדבר עבירה שמולכים לבית משפט במקום לבית דין? חס וחלילה, אני רק רוצה לעזור לאנשים, זה המטרה. הרשם זה כמו טאבו, זה ודאי לא עבירה. כן. שהרישום, שיש סמכות
אם הצבא נעשתה אצל הרב בצורה הלכתית, נעשה בצורה הלכתית, עכשיו צריך לתת לזה את הגושפנקה החוקית. טוב, אני לא נכנס לשאלה, לא נכנס לשאלה הזאת, הרב אריה מעלה, ידידי היקר, הרב אריה מעלה נקודה שאפשר לשאול אותה, האם באמת להוציא צו קיום צבא יש איזה דין של ערכאות או לא, לא נכנס לשאלה הזאת כרגע, אבל אני רק אומר, חשוב לדעת, נקודה הזאת, ומכאן נגיע לפתרון השלישי והאחרון, שהוא על פי רב אושר וייס. רב אושר וייס כתב על זה בארוכה, הוא מדקדק את זה מהרמב"ם, שימו לב מהרמב"ם שציטט את המשנה. בואו נקרא אותנו אותה משנה שהתחלנו איתה. הכותב ונכסיו לאחרים והניח את בניו, מה שעשה עשוי של רוח ומנוחה ממנו. למה היא רוח ומנוחה ממנו? כי הוא כתב את נכסיו לאחרים, או כי... זאת אומרת, וכאן רב אושר וייס מחדש חידוש גדול כדרכו הוא מחדש חידושים גדולים, אבל החידוש הזה הוא מאוד, איך הוא אומר? מתיישב על הלב. אומר, וזה הוא אמר לי אישית, דיברתי איתו על הנושא הזה, הוא אמר לי, בימינו אין בכלל שום דבר שאין רוח ומנוחה ממנו. כי כל מה שאין רוח ומנוחה ממנו, וזה נקודה למעשה לכולם פה, כשאדם עושה התחשבנויות בצבא, אנשים באים ועושים צבא, אומרים, תשמע, הבן הזה הוא לא טיפל בי כל כך, הוא כן, אז הוא יקבל יותר ופחות, הוא מרים לטלפון רק כשהוא צריך משהו, אז שחפש. אני קצת מגזים, בסדר? אבל אנשים עושים התחשבנויות בצבא. באים חז"ל ואומרים, הכותב ונכסיו לאחרים והניח את בניו כי הוא עשה התחשבנות, הוא עושה התחשבנויות, זה אין רוח ומנוחה ממנו. אפילו בא רבי של בר הטבע, אל תתחשבן, גם בן לא טוב מול בן טוב, מה אתה יודע, מה יצא בדור הבא? בעד דקף של רחמנא למה, לכן לנו זמן. עוד שנייה, בסדר? בעד דקף של רחמנא למה לך? אתה יודע, זה לא, מי אתה שתתחשבן? אתה יודע, כולנו יודעים, אנחנו כולנו מתפללים על הילדים שלנו, שלא ירשו את הסריטות שלנו וכולי, וזה כל הכפיות שחיברו קדמוננו, כן? וזה לא תמיד, גם זה לא תמיד עוזר, נכון? זה לא עוזר תמיד. ולפעמים בדור הבא זה עוזר, לפעמים פתאום אתה לא מבין. יזהרו בבניהם של עמי הארצות, שמעניין את התורה, מה אני יודע? אז אם אתה עושה התחשבנות, אומר רב אושר וייס, על פי הרמב"ם, על פי המשנה, כך הוא מדקדק, אז זה נכון נחם ממנו. אבל היום למה אנשים נותנים לאישה שלהם או לזה? הם נותנים לאישה כי הם יודעים שאולי אחרי שהם הלכו לעולמם, האישה צריכה ללכת לבית טובי העיר, ובית טובי העיר עולה 2 מיליון שקל, שיקנות שם זה, אז אין מה לעשות. אתה עוד יודעים מה זה, בסדר, טוב מאוד, עוד 50 שנה. לא, זה עולה הרבה כסף דיור מוגן. אז הם רוצים לסדר את האישה. מה, לבנות לא מגיע, הן לא צריכות להתחתן, הן לא צריכות לחתן את הילדים שלהם, לא משנה. אז היום, זה שאנחנו מגיעים תוצאה אחרת, זה משיקולים כלכליים, משיקולים הפוך של אהבת הילדים, של לסדר אותם כמו שצריך. אז הוא אומר רב אושר וייס, חז"ל בכלל לא דיברו על זה. לא על זה דיברו חז"ל. אין רוח ומנוחה ממנו, דיבר על התחשבנויות. לא דיבר על זה שאדם הפוך, הוא בא לסדר את המשפחה שלו. שוב, אני לא יכול לשפוט את הלמדנות שבדבר הזה, ואת החידוש הלמדני, אבל מתיישב על הלב זה בוודאי. בנות זה נכנס בגדר של אחרים? על פניו, בוא נגיד, אני לא יודע אם לענות לך, בגלל שבתקופת חז"ל אף אחד אפילו לא חשב לתת לבנות גירושה, כי הוא כבר נתן לה בחתונה. גם היום, יש, הרי חלק מהמשפחות, נגיד, כך, החרדיות יותר, שנותנים הרבה כסף לטובת חתונה עם החתונה של הבת, בסדר? לפעמים יש היגיון מסוים, בצבא, לתת קצת פחות, יכול להיות. או לאלה שלא התחתנו, כאילו, יותר, מאשר לאלה שכן התחתנו. אז אחרים, על פניו, זו שאלה טובה. מי שלא יורש בדין זה אחר. נכון, קטגורית הרב צודק. סליחה? בכתובות שם. כן, לבנות, נכון, לבנות, לבנדחים. אוקיי, אז אם אנחנו מסכמים מה שראינו, זה החלק הראשון, אז מה דיברנו? דיברנו על הפרקטיקה למעשה שאנחנו עושים. הרב קופרמן, הרב אשר וייס אומר גם אין צבא הלכתית. רק לעשות את זה באופן הקנייני וזהו, בלי להשאיר כלום. נכון, לא צריך את רב מוישה פיינשטיין, נכון, לא צריך את הסעיף של רב מוישה פיינשטיין, לפי זה. הקצות, נכון, רב מוישה פיינשטיין הוא פשוט הלמעשה של היום, הקצות הוא הלמעשה של לפני כמה מאות שנים. כן, זה אותו דבר, זה אותו עיקרון, כן. הוא אומר לא צריך רב מוישה פיינשטיין, נכון? ולכן אני אומר, יש על פי רב אושר וייס, זכותו של אדם לשקול, שמע, אני לא רוצה שרשם הרישה יסתבך עם הסעיף הזה, אז אני מעדיף להכניס סעיף כזה. כאילו, זה רק מסבך אחר כך, אתה צו קיום צבא, גם ככה, אני אלמנות צעירות, אלמנים צעירים, זה מסתבכים, הבן זוג נפטר ויש צבא, וגם ככה יש, כאילו, ישבתי בבית הדין הרבני עם אלמנה צעירה מהשכונה שלנו שאיבדה את הבעל, לא עלינו, ואתה יושב בבית הדין, וכל כך בעוגמת נפש, וזה, ועד שמוצאים, יוצאת הנשמה.
עד שאתה מקבל מסמך, אז עוד סיבוך, ותחזור, ותביא, ולך, ושוב. עדיף, כאילו אם... כל אחד ישאל את הרב שלו, תשאלו את הראש כאלה, אני פה רק אני אורח, אוקיי, אני... צריך לשער, למה הוא צריך לשער? הרי גם הוא הבין שתשמע, יש צרכים, ויש רוח... שוב, שאלה לפי איזה שיטה אתה הולך, אין רוח ומנוחה, אם אתה נותן לאחרים, אין רוח ומנוחה ממנו. אז או שאתה אומר, תשמע, רוח ומנוחה, נכון שאין רוח ומנוחה ממנו, אבל יש משהו יותר חשוב, לדאוג לאשתי, לדאוג לבנות שזה יותר חשוב, זה הכיוון של מנחתי צחוק, על פי הגמרא בכתובות, או שאתה הולך לכיוון של, נכון, צריך לעשות אין רוח ומנוחה ממנו, ולכן לפחות מינימום, כמו הקצות, מינימום אני אשאיר ככה, או שאתה אומר, תשמע, היום אין רוח ומנוחה, זה לא נכון היום כן רוח ומנוחה ממנו, כי היום אתה דואג למשפחה שלך, דואג למשפחה שלך, עד 4, חכמים שמחים שאתה דואג למשפחה שלך, אומר רבו אושר וייס. בסדר, אני חייב להתקדם, כי אנחנו ממש, זמננו קצר, חייבים לגעת בפרקטיה, על זה דיברנו. בסדר, גם זה, נתקדם, בחילה. אוקיי, שאלות בסוף, בדיוק, שאלות בסוף. אני זוכר, זה מוקלט, אני לא יכול לחסר לכם סיפור טוב, חבל. היה פעם איזה... טוב. סיפורים בסוף. אחרי זה, בסוף. טוב, אז מה דיברנו? דיברנו על הפרקטיקה שעושים תכלס, הבריאת מחדל, בסופו של דבר היא לא לפי, אנחנו בסופו של דבר עושים לא לפי בריאת מחדל התורנית, אמנם בדרך תורנית, אבל התוצאה היא לא התוצאה של בריאת מחדל התורנית. מה הצדקה לזה? דיברנו על זה שזה בסדר, כמו שהרב הרצוג אמר בשם יראתו קודמת לחוכמתו שי גמנון, ואותו אדמו"ר בגליציה של עזב כל המדינה, ודיברנו על זה שנחלת אבות, היום זה לא נחלת אבות, ולכן זה לא ממלא את הפונקציה שזה מילא בזמן התורה של נחלת אבות בארץ. דיברנו על בעיה ההלכתית של עיבור האחסנתא, של לא נוחה מנוחה ממנו, דיברנו על 3 פתרונות. 1, יש ערכים יותר חשובים. 2, אוקימתא, תעשה סעיף 1 עם סכום קטן או סכום סמלי. ו3, אין איסור אם אין כוונה לנשל את הילדים מלכתחילה, זה הכיוון של רבו אושר וייס. עד כאן החלק הזה, ואחרי זה מי שירצה לקבל טטטה, ואנחנו עוברים לחלק השני. רוצים לנשום שנייה או אין לנו זמן לנשום? טוב, נמשיך. ראיתם פעם מרצה שאומרים לו תמשיך? יפה מאוד, תודה. אז אנחנו עוברים לחלק השני, מי שמבין אנגלית, אז שם לב למשחק מילים פה, כן? אבל הרבנים שבינינו, כולם מכירים את המשפט הזה שאומרים שתשמע, אם הרב רוצה הוא ימצא דרך, נכון? פרשת שבוע עם בלעם, הרי נכון, המלאכים באים מבלעם, אומרים לו, נו, תבוא תקלל, הוא אומר, צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא. טוב, הקדוש ברוך הוא אומר לו לא, הוא אומר להם לא, פעם שניהם באים, הוא אומר להם, צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא. הוא שואל את הקדוש ברוך הוא אומר לו כן. מה קרה? טוב, יש מלא תירוצים. מה אומרים חז"ל? וזה עכשיו הוא מוצא איך מוליכים אותו, מה זאת אומרת? בא פעם ראשונה לשאול את הרב, נכון? פעם ראשונה בא מישהו לשאול את הרב, בא לשאול שאלה, הרבנים פה מכירים את הקטע, נכון? בא לשאול אותך שאלה, אתה אומר לו את ההלכה, זו תשובה שהוא לא אוהב, אז הוא בא לשאול אותך עוד פעם. אז מה אתה אומר לו? תשמע, כבר אמרתי לך את דעתי, נכון? אתה שואל עוד פעם, כי לא, זה לא מעניין אותך ואני חושב, אתה רוצה תשובה מסוימת, אז זה מה שאתה רוצה, טוב, אז זה מה שתעשה, אתה הרי לא שואל אותי. אז הפעם השנייה, הם באים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לבלעם, אתה לא שואל אותי, נכון? אני כבר אמרתי לך את התשובה. אתה לא שואל אותי, אז בדרך שאתה רוצה לך, מוליכים אותו, נו, אז מה אתה... זה לא מעניין אותך מה אני אומר. טוב, אז every legal as halachic way. אוקיי? כתיבת צבא בירי הלכה יהודית. בואו נדבר על כמה נקודות פרקטיות. אני מניח שקצת דיברו על זה מקודם, אבל אנחנו נסכם את זה בצורה תמציתית ותכליתית, ואם יהיה לנו זמן לשאלות, אז בכלל יהיה זה שכרנו. בסדר, בואו נדבר על קודם כל, אני אתן לכם רק קצת רקע קצת עליי. יש לי משרד שעוסק גם בין השאר בכתיבת צוואות, הרבה מאוד צוואות הלכתיות, כאן כבר כ7-8 שנים. ואחד הטריגרים הגדולים לזה שנכנסתי לעניין, זאת אומרת, אני כבר שנים לפני זה כבר חשבתי על זה, אבל זה נתן לי באמת את הדחיפה, לצערי זה האירוע המצער שלפני כמעט 8 שנים, של הרצח של הרב איתם ונעמה אינקין, השם יקום דמם, וככה, אני אומר, לא, הרב איתם שמעתי עליו קצת, ונעמה בכלל לא ידעתי, נכנסתי קצת לרשת, לראות מי ומה, נתקלתי, זה היה סוכות, נתקלתי באיזה פוסטר, נעמה, השם יקום דמה, הייתה גרפיקאית, והיה איזה פוסטר יפה של 4 המינים שהכינה על הסוכה, אז הורדתי את זה, הדפסתי את זה ושמתי בסוכה, וזה הדבר הראשון שעשיתי, ואז נתקלתי בפוסט שלה בפייסבוק, שהיא כתבה איזשהו, לא יודע, שנה או שעתיים לפני זה, היא כתבה כזה איזשהו לחברות שלה כזה, ואני חושבת שצריך לכתוב צוואה, ואני חושב שזה חשוב, אנחנו אפילו לא יודעים מה יקרה לנו, ודברים כאלה, אנחנו חיים בתקופות לא פשוטות, בהרבה. אבל בעלי חושב שזה לא... אנחנו צעירים, לא צריך לחשוב על זה בכלל, וזה. אמרתי לעצמי, תשמע, אנחנו לא...
מה אנחנו יודעים? אנחנו לא יודעים כלום. אנחנו לא יודעים כלום. אני אגיד לכם, אנשים נמנעים מכתיבת צבא. אני נותן הרצאות, נתתי כבר בערך 70 הרצאות בנושא הזה, ברחבי הארץ וגם בחו"ל. והתגובות בערך של, בוא נגיד, של חוצניקים, יש להם מודעות יותר לתכנון. עושים ביטוח חיים, עושים דברים, תכננים יותר ביטוחים ודברים זה. יותר מסודרים באופי. וישראלים, כאילו חוצניק בין 35 לשני ילדים, כאילו, מה, אין לך צבא? השתגעת? אם כן לך משהו, מי ישמור ילדים שלך? אתה יודע, זה. ישראלים, יותר הצעה לפנסיונרים, בן 85 ובריא, מה, אתה רוצה להרוג אותי? מה אתה מדבר? דבר איתי, כאילו, מה? ואנשים נקטים מצוות צבא. למה אנשים נהנים מכתיבת צבא? אז יש שתי סיבות עיקריות, המחקר הלא מדעי שלי, אוקיי? דבר ראשון, זה נראה רחוק ולא מעשי. כמו שאמרתי עכשיו, אנחנו לא, איך אומרים, אל תדחה למחר, אז אל תדחות למחרתיים, נכון? הרי כולנו נחיה עד 120 פלוס מע"מ, כמו שאבא שלי, שבעזרת השם עוד 3 ימים חוגג 97, נוהג לומר. ברוך השם, ברוך השם, כן, כן, לפני יומיים אנחנו נתפלל בכותל, ואחרי זה לשתות בירה בשוק, ברוך השם. שנזכה לעוד שנים רבות. בשבילו כמובן, לא? זה נראה רחוק ולא מעשי, נכון? כולנו הרי... אז זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו לא אוהבים להתעסק עם דברים שלא נעימים. יש חלק מאיתנו... לחיים, לחיים. ברוך אתה אדוני, נכון, שהכל נעים מדברו. איזה טעם של בירה. טוב, אנחנו לא אוהבים להתעסק עם דברים שהם לא נעימים. עם מוות. לא אוהבים להתעסק עם זה. אנחנו אוהבים להתעסק עם הדברים הטובים של החיים. וזה טוב, אנחנו אנשים חיוניים, אנחנו אנשים חיוביים, זה מעולה. אבל מה לעשות, כולנו יודעים שזה חשוב, אבל מה, זה נדחק לסוף הרשימה. זה חשוב, אבל... כן, חשוב, אבל. ברגע שאומרים, אבל, כל מה שלפני זה מתבטא. ככה זה. מי שאומר לך משפט, אני מת עליך, חושב שאתה מעולה, זה, אתה מחכה מיד אבל, נמחק כל מה שהיה לפני, ואחרי זה אתה שומע את האמת. נכון? אז יש שתי הסיבות שאנשים נהנים מכתיבת צבא. אוקיי? עכשיו, אדם יגיד לעצמו, בסדר, לא יכתוב צבא. אוקיי? במדינת ישראל יש חוק, בינתיים. אוקיי? יש חוק במדינת ישראל. מה קורה לאדם שלא כותב צבא? זה נקרא, באנגלית המונח המשפטי הוא intestate, ומוציאים צו ירושה, אוקיי? זה נקרא צו ירושה מוציאים, ויש בעד מחדל. אז מה הבעיה? למה לי להתעסק עם זה עכשיו, כמו שנאמר? בשביל מה? יש, איך אומרים, אחריי מבול. בסדר, יש חוק שאומר מה יקרה. בסדר, זה לא שזה, זה לא נכסי הגר. אוקיי? שאם הוא נפטר, זה הפקר וכל דאלים דבר וכל זה. לא. יש חוק מאוד מסודר, מה קורה עם אדם שנפטר? בסדר, למה אני צריך להיות אקטיבי ולכתוב צבא? אז חוקית, נכון, אממה, ברירת המחדל החוקית יש איתה שתי בעיות. הבעיה הראשונה היא שהיא לא פרקטית. למה? כי ברירת המחדל החוקית, מה אומרת? אם אדם נפטר ולא כתב צבא, 50% הולך לבן הזוג, 50% הולך לילדים. מה זה אומר? אוקיי, הבא נפטר נגיד, בסדר, סטטיסטיקה נגדנו, הגברים, סטטיסטיקה חיים קצת פחות, אז נדבר על עצמנו. אז הגבר נפטר, 6 ילדים, 4 ילדים, מה המוצא בישראל? 3.1, לא משנה, 4 ילדים, בסדר? זוג עם 4 ילדים. הם בעלים של בית, בסדר? אז 50, לפני שנפטרו, 50% שייך לאישה, 50% שייך לבעל, נכון? הבעל נפטר, חצי משהו שלו הולך לאשתו. זאת אומרת, אשתו עכשיו בעלים של כמה? 3/4, נכון? האישה בעלים 70%, 25% מתחלק ל4 ילדים, כל ילד 6%. עכשיו לך תמכור את הבית. ואם ילדים קטנים, אז בכלל זה סיפור מההפטרה. זה סיפור מההפטרה. אפוטרופוס וזה, אבל זה פרוצדורות, זה בלגן. ואם יש ילדים גדולים, אז ילד אחד מחליט שהוא צריך את הכסף עכשיו, כי עכשיו הוא בחובות, והוא למד בכולל, והוא צריך לקנות משהו, והוא זה, כל מיני מתקשרים אליי עם סיפורים שלא סערו מאבותיכם. אז ברירת המחדל החוקית היא לא פרקטית. אז אם אתה לא כותב צוואה, לא בגיל 20, אבל בגיל 35, 40, 45, אני חושב, כאילו, פחות יותר, זה. אז חס וחלילה קורה משהו, המשפחה נכנסת לברדק, לא מספיק הצרות. אז ברדק שלם. יכולה. מה? יכולה. יכולה מה? להיכנס. עלולה. עלולה. אני יודע, כמה עולה ביטוח רכב לשנה?
כן, הסיכוי לדבר... ברוב המקרים זה מסתדר. אוקיי. בניסיון שלי. בסדר. אלה כמשפחה מלאה עקומה מראש. בסדר. איך אני אומר, אני מכיר מספיק אנשים, אני חושב שכולנו מכירים, לצערנו, משפחה קרובה או חברים שלא מדברים אחד עם השני בגלל כסף. כסף, השוחד מעוור עיני חכמים, מסלף דברי צדיקים, מפרק משפחות, שותפויות, והורס את הקשרים הכי טובים שקנו. יש חברים הכי טובים, שותפים, כסף, בום, לא מדברים אחד לשני, שום דבר, אוזו כבר קרוזו 10 דורות, לא מדברים אחד עם השני. אז זה דבר ראשון, ברירת מחדל היא לא יעילה. תשאלו אותי, אז למה החוק עושה את זה? טוב, נו מה, חוק מדינת ישראל, למה שיהיה הגיוני באמת? אבל לא, אז לא, יש בו היגיון מסוים. כי מה אומר החוק? החוק אומר, תשמע, אנחנו די נדי חצצת. די נדי חצצת? לא, זה חצי, בלי היגיון. לא, אבל יש לזה היגיון מסוים. כי אומר החוק, תשמע, אדם לא אמר מה הוא רוצה. אני אתן הכל לבן הזוג, זה לא הגיוני. כי לפעמים בן הזוג יכול להתחתן נישואים שניים, להעביר הכל לא יודע לאן, להעלים את הכל, לנשל את הילדים, להיות המכשפה הרעה של לא יודע מי, כן? ודברים כאלה גם קורים לפעמים. אז אני חייב להשאיר משהו לילדים, נכון? לתת הכל לילדים, גם לא פייר. מה, בן זוג לא מגיע לו? הזוג היה נשוי, נכון? היה נשוי 20 שנה, מגיע משהו בן זוג, מגיע. אז הוא לא יכול, כשמה, אדם לא אמר מה הוא רוצה. טוב, אז חצי בן זוג, חצי ילדים. לא פרקטי, אין לי ברירה. זה מה שיש, אדם לא אמר. אז תכתוב, אוקיי? זה סיבה ראשונה. סיבה שנייה, זו הסיבה שהרב ירשנצון פה, זה מתכון, איך... מותר לצטט, קבל האמת ממי שאמרה. אריסטו אמר אין ואקום, אוקיי? אין דבר כזה ואקום במציאות. או במילים שלנו, אם אתה לא אומר מה אתה כן רוצה, אנשים ינחשו מה היית רוצה. האם הרב זצ"ל היה כותב את מאמר הדור בדורנו? הוא לא אמר, נכון? כי הוא לא חי בדורנו. אז כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, כן ולא וזה וזה, כן דורנו דור מלא תימון, כן חושר שיווק בביאה, לא וזה, מה? כל הדברים האלה. נכון? אז אין... עכשיו, הדברים האלה קורים. למה? כי אז, כי מגיעים הילדים, אפילו יש 2 ילדים, 4 ילדים. אחד אומר, שמע, זה מאוד... נכון שאולי תיאורטית, אבל אם היו רוצים לחלק בשווה, אבל תקשיב, אני הייתי פה, והיום תוחלת החיים מתארכת, ברוך השם, אבל יש לה גם מחירים. אני טיפלתי 15-20 שנה, אני טיפלתי 10 שנים באמא פה, יום וזה, והיא מטפלת, והכל, ורב טרפון עוד קטן על מה שעושים היום. אני אומר באמת, כאילו על המאמצים שלי צריך בשביל לטפל בהורים, ולקחת על הכפות ידיים, אני רואה איך אח שלי מטפל באבא שלי, וזה... באמת, חז"ל ידעו מה שמדברים, שהם אמרו שזה עוד לא הגיע לקצה קצהו. אז אני טיפלתי באמא 10 שנים האחרונות, אתה גרת בארצות הברית, באת לבקר פעמיים בשנה, להגיד שלום עליכם, חג שמח וחג פסח שמח ושנה טובה. מה, נראה לך הגיוני שזה יהיה בשווה? וואלה, טענה מעניינת. את קיבלת לחתונה ככה וככה, ואני לא. זה שווה? רגע, אנחנו לומדים בכולל ואתה הייטקיסט, זה שווה? כל אחד מתחיל למצוא את התירוצים שלו. כל זה מיישים שהיו, אני מדבר אתכם על כל מיני ניסיון. אז אם אתה לא אומר מה אתה כן רוצה, אנשים ינחשו מה היית רוצה. אנחנו קראנו מספר פסקי דין שבהם דווקא צוואה בגיל מוקדם יחסית עשה סכסוך, בגלל שהצוואה נכתבה שיקולים והרבה דברים השתנו בטיפול בגיל 50. אז האדם, מה נכון? בגיל 70. אוקיי, אז האדם צריך לחשוב לעצמו מה עדיף, תשמעו. אז לכן עורכי הדין שרוצים להרוויח הרבה, אומרים לבנם, כל 2 אתה חייב, כל 3 חודשים תנקה את השיניים, וכל 2 תעדכן את הצבא, וגם תשלם לי. בסדר, אני לא אומר כל 2, אבל נכון, כמו כל דבר. נכון, צריך פעם ב5-10 שנים, תבדוק את הדברים שלך, תראה שהם רלוונטיים. אנשים, זה לא רק צבא, אנשים פותחים קרן השתלמות בגיל 22 שמתחילים לעבוד. לא, אחרי הכל ילדינו, בגיל 30 שמתחילים לעבוד, בסדר? הם מתחילים קרן השתלמות, אל תקבלו מלגות, לעבוד, כן? קרן השתלמות. מתחילים קרן השתלמות, יש שם רשימת מוטבים, נגיד שהם לא היו נשואים, חתנו בגיל 32, בגיל 30 פתחו קרן השתלמות, כתבו 100 מוטבים, אמא שלי, אח שלי, לא יודע מה. עכשיו, בגיל 5, לא חשוב לעדכן את זה, מגיעים ל-120, כתוב שהקרן השתלמות, זה לא משנה מה כתבת בצבא. הביטוחים, דרך אגב, לא נכנסים לצבא, הביטוחים הולכים למי שכתוב בביטוח. אוקיי? אז הפנסיות שלכם, קרן השתלמות, הכל, לוודא שהכל שם מעודכן. בסדר? כי זה גובר על הצבא, זה לא חלק מהעיזבון. אם בצבא אתה לא כותב שווה, אז כבר אחד אתה קוראים לסכסוכים, כי אם בצבא אתה לא כותב שווה בין האחים. נכון.
יכול להיות, נכון, אבל אם לא תכתוב, אני מדבר מה אדם לא כותב צבא בכלל. אז אני אומר, לכן זה לא טוב להימנע מכתיבת צבא. טוב, צריך להתקדם כי זמננו קצר. אוקיי? אז מצוין, אז תלכו לעורך דין הקרוב למקום מגוריכם ותכתבו צוואה משפטית שתקפה לפי החוק הישראלי, חשוב מאוד. לפני שאתם הולכים לרב, או אתם יכולים לבוא לרב, אבל שרב גם יפנה אתכם, או יעזור לכם עם המחלק המשפטי, עם עורך דין מסודר. בסדר, מי שבא אלינו למשרד, אנחנו עובדים עם משרדי עורכי דין, או עם העורך דין שבן אדם מביא, לא משנה. למה? כי יש את תיק הברג'ל המפורסם, אני לא יודע, זה שרב שכתב, מישהו אווירי, כתב צבא, הלך לרב בכנסת, ואמר, תשמע, אני רוצה להקדיש את הכל בכנסת, אז הרב עשה עוד צבא הלכתית, כדת וכדין, זה, עשה לו הכל עם כל המנגנונים ההלכתיים, ואז פתאום כשאדם נפטר, פתאום גלה שיש לו איזה קרוב מלפני איזה 40 שנה, שפתאום רוצה את העיזבון האדיר של הבן אדם הזה שנפטר, והוא טבע חלק מהעיזבון, והשופט אנגלרד, שהוא תמיד חוקרים גם, אוקיי, הוא יודע ספר, הוא פסק שהצבא בטלה. למה צבא בטלה? מה? לא בגלל שהוא לא ידע שיש לו קרוב, אלא בגלל שהרב בכנסת לא ידע את החוק הישראלי. הרב שם בכנסת שנהנה מהצבא. הנה, הרב יודע, סעיף 35 לחוק הירושה, נכון? מוטב של הצבא אסור להיות מעורב בעריכתן. סתם, זה עוד סעיף מסעיף הירושה. עכשיו, מה לעשות? דיינים מוכשרים בכל שם משפט, ועורכי דין מוכשרים בתחום המשפטי, אז אני אומר, כל אחד יעשה את זה. אנשים באים ואומרים, תשמע, העורך דין שלי הביא לי סעיף הלכתי. הוא אומר, תשמע, העורך דין שלך לא יודע איך יש משפט. אבל גם הלוכה זה לא תופס, הוא נוגע. בסדר, לא חשוב כל הזה, אני רק אומר, הוא פסל אותה בחוק הישראלי, לכן קודם כל, הצבא צריכה להיות תקפה לפי החוק. הצבא צריכה להיות תקפה לפי החוק, בסדר? אוקיי, למה נספח הלכתי? בשביל מה התכנסנו פה היום? בשביל זה התכנסנו, חברים. רבנים, מוריי ורבותיי. סליחה שאני קורא חברים. אני מרגיש תלמיד חבר. מוריי ורבותיי. טוב, בקצרה. 4 הבדלים בין ההלכה, נלך לפי 4, 3, 2, הכי קל לזכור. 4 הבדלים בין החוק הישראלי לבין ההלכה בברירת מחדל, בסדר? ההבדל הראשון, בין הבכור, אוקיי? לפי ההלכה, בין הבכור יורש פי 2, לפי חוק הישראלי, מן בכור, שמן בכור לא מעניין. אוקיי? זה לא רלוונטי, כל הילדים בשווה, אוקיי? עכשיו, המטרה היום היא לא פילוסופית, אבל בכל זאת אולי איזו נגיעה קטנה, איזה היגיון יש שהבכור יורש פי 2, אספר לכם סיפור אישי על אבא שלי שיחיה, שסיפרתי לכם עליו כבר. אבא שלי, הגדול מבין האחים שלו, התייתם כשהוא היה בן 14. וכשאתה האח הגדול מבין 6 ילדים, והאח הקטן שלך בן 2, אוקיי? זה שנת 1940 בדבלין, אירלנד, אז אין לך יותר מדי מה לעשות. אתה, אוקיי? מה אתה עושה? אתה הולך לעבוד. אז אבא שלי הלך לעבוד, פרנס את אמא שלו, סבתא שלי זוכרת, לא התחתנה עוד פעם כי לא רצתה שמישהו זר ירים יד על הילדים שלה. פרנס את אמא שלו, גידל את כל האחים שלו, שלח אותם לישיבות, שלח אותם לאוניברסיטה, חיתן את כולם, רק אחרי זה התחתן בעצמו, בגלל זה אני 50 שנה יותר צעיר מאבא שלי, כאילו כל הבני דודים שלי גדולים, אני ב-25 שנה. אז הוא גידל את כל המשפחה שלנו, הוא גידל 3... מה לעשות? אז הבן הבכור נכנס לנעליים של האבא. אז יש היגיון מסוים בזה שבכור יקבל פי 2. בכל מקרה, אבל זה לא הבעת מחדל בחוק הישראלי. ההבדל השני, כמו שדיברנו, בן הזוג, נכון? לפי ההלכה, בעל יורש את אשתו, אישה לא יורשת את בעלה. מה קורה עם האישה? מה אמור לקרות איתה? כתובה, אבל כתובה, כן, אוקיי, בסדר, עם כתובה לא הולכים למכולת, אפשר, אבל מכולת, אבל לא הרבה יותר מזה, נכון? אז לפי ההלכה, בעל יורש, אישה לא יורשת. לפי החוק הישראלי, הברירת מחדל, מה שאמרנו, 50%, נכון? אם לא כתבים צבא, ברירת מחדל, אם האישה הולכת קודם, הבעל יורש 50%, הבעל הולך קודם, האישה הולכת 50%. ההבדל השלישי, הכי מפורסם, שאחר מדברים אחרי הרבה, שוויון, הבנות, נכון? לפי ההלכה, בנים יורשים, בנות לא, אלא אם כן יש לנו בנות צלופחן, שיש רק בנות, ואז הבנות יורשות, ולפי החוק הישראלי, מה פתאום? שוויון, בנות, כמו הבנים, כולם שווה בשווה. ההבדל הרביעי, אמנם לא כל כך שכיח, אבל מספיק שכיח כדי שכדאי להזכיר אותו, זה ילדים מאומצים. ילדים מאומצים, לפי ההלכה רק ילדים ביולוגיים יורשים, לפי החוק הישראלי. אימוץ מלא אני מדבר, אימוץ מלא. יורשים את ההורים המאמצים וגם את ההורים הביולוגיים. מה החוק אומר על גרים? על גרים? אני לא יודע. אם אין 3 זה הולך למדינה לאפוטרופוס. סליחה? אם אין 3 דרגות זה הולך לאפוטרופוס.
מה זה 3 דרגות? ילדים, או אחים, דודים. זאת אומרת, אז גם אם הם לא יהודים הם יורשים, לפי החוק. ברור. כן, ברור, אוקיי, כן. בסדר גמור. ואמא, שאמא לא יורשת, זה לא כאילו. סליחה? שהאמא גם לא... נכון. בסדר גמור. אז אלה 4 ההבדלים בין ההלכה לבין החוק. אתה שואל את עצמך, בסדר, אבל כבר שכנעת אותנו, כתבנו צבא, מה אכפת לי? כאילו, הברירת מחדל החוקית לא רלוונטית, נכון? אז איזה בעיות יש לנו בצבא משפטית רגילה, שהיא לא צבא הלכתי, שאין לה נספח הלכתי או סעיפים הלכתיים? אני מעדיף ללכת לכיוון של נספח הלכתי לצבא, משום ששוב, סעיפים הלכתיים בתוך הצבא עצמה עלול לסבך מבחינה משפטית, כי הרשם הוא יגיד, רגע, זה קניין, זה לא קניין, יש פה מתנות, יש פה זה, כל מיני דברים, אתם לא מגיעים מי יהיה הרשם בעוד 30, 40, 50 שנה כשיהיה לנו מדינה אולטרה ליברלית, אני לא יודע מה יהיה, אולי עבר משיח עד אז, אבל נספח הלכתי מוודא זה שהסעיפים הלכתיים נמצאים במסמך פיזי נפרד, שהוא לא חלק מהצבא עצמה. ויש לו תוקף משפטי? לא צריך שיהיה לו תוקף משפטי, צריך שיהיה לו תוקף הלכתי. צריך לחבר בהסכם לנספח. כי הרבה פעמים בצבא כתוב שהצבא הזאת מבטלת כל צבאות אחרות. נכון. ואם אין חיבור, אז הצבא תבטל את הנספח אז ההלכתי. אני מעדיף ללכת עם הכיוון של השופט בן ציון גרינברגר, שופט בדימוס בן ציון גרינברגר, שהוא גם תלמיד חוכם, גם מומחה דיני ירושה. מה? דיבר בכנס הקודם. כן. אז והוא אומר שעדיף שנספחים נפרדים. בנספח הלכתי, זה נספח הלכתי לצבא, לא כותבים שזה צבא הלכתית, כותבים זה נספח הלכתי לצבא, ומטרת נספח זה אינה להוסיף או לגרוע מהאמור בצבא המשפטית, אלא רק לתת לתוקף הלכתי מחייב. וככה אף אחד לא יכול להשתמש בזה כמשהו שמבטל את הצבא עצמה מבחינה משפטית. מבחינה הלכתית, אתה מעגן מבחינה הלכתית את כל מה שכתוב בצבא. בסדר? אז איזה בעיות יש לנו בצבא משפטית שהיא לא מנוסחת לפי ההלכה? דבר ראשון, איסור תורה. יכול להיות אפילו איסור דאורייתא, לפי ספר החינוך, ספר החינוך מצווה ת' אומר שלפי הדומה, כותב אומנם לפי הדומה, מי שמוריש לא לפי התורה, מבטל מצוות עשה זה של דיני נחלות, זה ביטול מצוות עשה דאורייתא. וכך אמר למייסי גם ראש וייס. מי שעושה צוואה שהיא לא הלכתית, זה ביטול מצוות עשה. עכשיו. זה כן הלכתי, מה שהחינוך אומר למה זה גם כן הלכתי, זה כן... לא היית כותב צוואה משפטית רגילה? אבל מגע אתה כותב צוואה הלכתית, איך אתה מקיים את המצווה מהתורה? כי אתה לא, זה לא מצווה חיובית. זה לא מצווה חיובית. זה לא מצווה חיובית. בואו. הרב, מה? סליחה? בנימין. הרב בנימין. איך שאני מבין את זה, זה לא מצווה חיובית. זה לא שאתה חייב לעשות בצורה כזאת, אבל אם אתה עושה בצורה לא כזאת, אוקיי? אתה מבטל את המצוות עשה. בסדר? כי הרי הירושה קורית בכל מקרה, נכון? אז אם אתה מבטל אותה, זאת אומרת, אתה מוריש אחרת, אף על פי שזה לא מועיל, כפי שעוד שניה נראה, ביטלת מצוות עשה. כך אומר החינוך. בסדר? אחרת זה כל מה שלא התורה. עכשיו, הבעיה השנייה, שהיא יותר פרקטית, היא שצוואה רגילה אין לה תוקף קנייני. למה? כי צוואה רגילה, אני מצווה שאחרי מותי יקרה ככה וככה וככה וככה. שכוח, אחרי המוות אני לא ישות משפטית. אני לא, איך אומרים? הבטחתי אבל לא הבטחתי לקיים. יפה מאוד. אני ביקשתי שיעשו ככה וככה, אבל ברגע שאדם נפטר, אוטומטית כבר חלה ברירת המחדל התורנית. אז זה שביקשת שיתנו לזה, ביקשת שיתנו לבנות שלך, לאשתך, לא יודע למי, לצדקה, יפה שביקשת, אבל אין לזה תוקף. זה לא חל, זה פשוט לא חל, וזה שאלות של גזל. זה שאלות של גזל, אם אין הסכמה, אם אין ויתור. לכן בתי דין רבניים לפעמים הדברים האלה מסתבכים, אם מישהו מתחיל לעשות עניינים עם לוותר, עם היורש התורני, לוותר למי שלא יורש תורני. אוקיי? וזה מה שיצר את הבעיה הכי חמורה שבגלל זה נכנסתי לעניין הזה, מה שדיברנו מקודם של חשש כבד לסכסוך במשפחה, כי ברגע שהצוואה שלך כן תקפה ממך משפטית, אבל לא תקפה ממך הלכתית, אז כל אחד מנסה למשוך לכיוון שלו. הכסף מעבר לזה, ואנשים צריכים לריב. כן מגיע לי, אני בן, אתה מגיע לי, כל הדברים האלה. אוקיי? אז אלה שלוש, אז דיברנו על 4 הבדלים בין החוק לבין ההלכה, אוקיי? בכור, בן זוג, בנות, ילדים מאומצים. דיברנו על 3 הבעיות של צוואה משפטית של נספח הלכתי, ושני הפתרונות שאני חושב שאתם מכירים, אני רק ארחיב טיפה עליהם. אוקיי? אז איך אנחנו מגשרים על הפער הזה? טוב. דבר ראשון, מה שנקרא, מתנה מחיים, או שמישהו אמר לי, מישהו אמריקאי, אמרתי פעם ראשונה, לא הבנתי מה אומר, מה שטרנל בריא. אמרתי, מה? שטר מתנת בריא, כן?
שטר מתנת בריא, בניגוד, למה בריא? בניגוד לשחיל מרע, כי שחיל מרע שזה דינים בפני עצמו. שטר מתנת בריא זה אומר שבעצם אני כותב מתנה מחיים. אוקיי? כותב את כל נכסיי מתנה מחיים למוטבים שכתובים בצבא, לפי התנאים שכתובים שם, לפי ההתניות שכתובות שם. עכשיו, הרבה אנשים טועים לחשוב שזה מתנה שנייה לפני המוות. אבל אי אפשר לעשות דבר כזה, ויש עורכי דין שכותבים את זה ככה, או אנשים שחושבים שדיני הלכה וכותבים את זה ככה, ואי אפשר לכתוב בצורה כזאת. יש מושג בגמרא שנקרא קניין לאחר למד. מישהו עושה פה חלק ג' עכשיו? לא. אז קניין לאחר למד, אם אני אעשה קניין לאחר 30 יום, או בנקודת זמן עתידית, או עוד 90 שנה, או עוד 40, 50, 60, 70, 80 שנה, זה לא מועיל, אני צריך לעשות קניין היום. אממה, אם אני אקנה את כל הנכסים שלי היום לכל המוטבים בצבא, מה יקרה אם מחר אני רוצה לצאת לפנסיה ולעבור מבית שמש לירושלים? מה יקרה? אני לא יכול למכור את הבית, כי הוא כבר לא שייך לי, נכון? אז יש אומנם ניסוחים שונים שאפשר לעשות, אבל העיקרון הוא גוף מהיום, פירות לאחר מיתה, בסדר? ונותן גוף הנכסים מהיום, ואתה גם מכניס התניה, אם לא אחזור בי, עד שעה אחת קודם אותי. אם לא אחזור בי, או אם אני לא אעשה שום פעולה אחרת בנכס, עד שאני אגיע ל-120. ואז אם אני רוצה, אוקיי, אם אני רוצה לעשות איזושהי פעולה, אני רוצה למכור את הבית ולקנות בית אחר, אני רוצה למכור את הרכב ולהחליף חשבון בנק, הנערף, כל דבר אחר שאני רוצה לעשות, אני יכול לעשות. כשאני אגיע ל-120, כל נכס שהיה אצלי בשנת תשפ"ג ועדיין יהיה אצלי אז רטרואקטיבית, אוקיי, רטרואקטיבית, המתנה חלה מהיום. וככה בעצם לא חלה ברירת מחדל התורנית של הירושה, כי בעצם הנכס כבר נתון במתנה, למישהו ניתן במתנה. תגידו, לא השארתי כלום דבר ליורשים דאורייתא? חזרנו לקצות ההוא, אתה רוצה להשאיר? תקציב לפי הקצות, איזשהו סכום קטן של לפי ירושה דאורייתא. אבל אם אתה לא חושב לקצות, בסדר. אז לא היה שום דבר שירשו היורשים דאורייתא. מה עם נכסים שירכוש אחר כך? סליחה? מצוין, נכסים שירכוש אחר כך זה העניין השני. אז לכן אמרתי שתי פתרונות. בינתיים אמרתי פתרון אחד, נכון? מצוין. אז זה לגבי, אני רק רוצה לחדד נקודה כאן, של פירות, למה פירות לאחר מיתה? למה פירות לאחר מיתה? זה מקרה, מה יעשה שאויו גם כן? מה יעשה שאויו? הרי מה קורה? אם המתנה היא רטרואקטיבית, נגיד שיש לי, קניתי בית ביישוב, יש לי יחידת דיור, בסדר? והבן שלי לומד בכולל, משמע, עד שאתה תעמוד על רגליים, תתחיל לעבוד וזה, אני יודע, לימודי דיינות, לוקח 8 שנים, תגור כמה שנים ביחידת דיור, חינם אין כסף, נכון? ואחרי זה, אחרי 120, יבואו ילדים אחרים ויגידו, רגע, אתה, מוישה חיים, אתה גרת משנת תשפ"ג, אתה תשצ"א 8 שנים בדירה ולא שילמת שכירות, נכון? עכשיו המתנה היא רטרואקטיבית מתשפ"ג, אז 8 שנים בעצם מתשפ"ג, בעצם זה היה שייך לכולנו. אז רגע, 5,000 שקל לחודש שכירות, כפול 12 חודשים 60,000 שקל, כפול 8 שנים, 60 כפול 8, 480,000 שקל פחות מהחלק שלך בעיזבון. לא, אז פירות לאחר מיתה, בסדר? כל הרווחים או הדברים שאפשר להרוויח במתנה הזאת, רק לאחר מיתה, אני לא נותן את זה רטרואקטיבית, בסדר? כדי שלא יהיה איזושהי התחשבנות, שלא יהיה פתח להתחשבנויות רטרואקטיביות על רווחים או שבח או דברים שזה. פשוט הרב. פשוט הורינו ורבנו. ליאור שלי כאן. אז אני רק אסיים. הפתרון השני הוא השטר חצי זכר. השטר חצי... אז הפתרון השני הוא השטר חצי זכר. השטר חצי זכר נוצר מהתקופה שהיו מחתנים את הבנות, כפי שאמרנו, לא היה מספיק כסף לתת לבת, אז גם היום, אז לא היו הולכים לעשות הכנוס סקאלה, אז היה, הבן אדם מגיע, אומר לחתן שלו, תקשיב, אני נותן לך, לא תקבל היום לחתונת הכסף, אבל כשנגיע ל-120, אתה תקבל חלק בעיזבון. איך הבת שתקבל חלק בעיזבון? היה מקובל לתת לבת חצי ממה שנותנים לבן, לכן זה נקרא חצי זכר. רב זלמן נחמיה זצ"ל, הגר הזה, כתב על זה מאמר בתחומין,
וקרא לזה שטר זכר שלם, ואמר שישתמש בזה היום. מה עושים? הרי זה בשביל לפתור את הנכסים שיקנו אחר כך, הרי מתנה שנותן היום, זה רק מה שיש לי היום. מה עם כל הכספים, מה עם ההייטק שאני אעשה אקזיט עוד כמה שנים? אני אקבל, זה היה לי פעם מורה שהגיע למשרד, שהגענו לסכום של השטר חצי זכר, הוא אמר לי, טוב 80 מיליון שקל. אוקיי? לא אמרתי שום דבר. כשהוא הלך לשירותים שנייה, אז אשתו הסבירה לי שלא שאלתי כלום, אבל אני הרגיש לצורך להסביר. אמר לי שהוא מורה לפיזיקה באיזה אחד באקדמיה, והוא עשה איזה מחקר והגיע לזה נוסחה, רשם פטנט על הנוסחה, איזה חברת הייטק הייתה צריכה את הנוסחה שלו, אז נתנו לו 5% מהסטארט-אפ שלהם. טוב, לימים, מכרו את הסטארט-אפ, 80 מיליון שקל לחלק שלו. טוב, מה אתם יודעים? אז בכל מקרה, אז אתם לא יודעים, הרי אתם תקבלו נכסים בעתיד. אז אם תקבלו נכסים בעתיד, איך אני אוודא? אז אין אדם מקנה דבר שלו בעולם, אבל אדם משעבד דבר שלו בעולם. אני יכול לשעבד דבר שלו בעולם. אז לכן, אם אני יוצר חוב היום, איך יוצאים שטר חצי זכר? אני מייצר היום חוב למוטבים הלא הלכתיים, דהיינו לאשתי או לבנות, לא ביחד, כי הרי בצבא שלי בדרך כלל כתוב, שאם אני הולך קודם לאשתי, ואם אשתי לא בין החיים, אז לבנות. אז אני מייצר, אז חשוב בשטר חצי זכר, לייצר שהחוב הוא, אם אשתי בין החיים, אז החוב הוא לאשתי, ואם אשתי לא בין החיים, אז החוב הוא לבנות שלי, למוטבים הלא הלכתיים, או לילדים המאומצים לצורך העניין, בסדר? שמותנה, שאם הצוואה שלי תקוים כלשונה, אז החוב הזה בטל. אז אני נגיד לדוגמה מייצר חוב, איך לייצר את החוב? יש לזה גם פלפולים, האם עדיף באודיטה או בהתחייבות. לפי רב זלמן נחמיה זה עדיף באודיטה, להודות שאני חייב את הכסף, ברגע שאני מודה שאני חייב להם את הכסף, אז זה מייצר את החיוב. אני מודה שאני חייב 10 מיליון שקל לצורך העניין לאשתי או לבנות שלי, לפי התניות לנסח את זה נכון, ואם הצהרת קוים כלשונה, אז החוב הזה בטל. אז אם אני מגיע ל-120, העדים שלי יושבים סביב השולחן, העדים שלי יושבים סביב השולחן, ומתואר אבא ואמא ביקשו לחלק הכל בשווה ושווה, אין לנו בעיה, בסדר, אז אין חוב לאף אחד. אבל אם מגיע איזה ילד, איזה בן, שהוא זה אומר, רגע, לפי הדין תראה, מגיע לי הרבה, ועמדתי בכולל וטיפלתי באבא ואמא, ומגיע לי, וזה כל הסברות, אז הוא ילך לדיין, נגיד לפי דברה מגיע לי הרבה. אז הדיין יגיד לו, אין בעיה, אתה יורש טובה, בטח, אין ספק. אבל קודם כל העיזבון צריך לשלם את החובות, קודם כל תכם, יש 10 מיליון שקל לאחיות שלך, ואז אתה יכול לקחת את כל השאר. מה יישאר לו? נכון? שום דבר. וככה מייצרים, וזה פותר לא רק את הבעיה שאדם יכול לשבת, שזה יחול, שתקוים הצוואה כמו שאדם רוצה, אלא גם זה מונע מראש את האפשרות למריבה, כי ברגע שהוא יודע שגם ככה לא יצא לו מזה שום דבר, הסיכוי שהוא יתחיל את המריבה מלכתחילה הוא הרבה יותר קטן. אוקיי? אז אתה מייצר את מה שנקרא דיסאינסנטיב, את מניעת המניע, אוקיי, לריב מלכתחילה. לאיזה שתי הפנימות, רק סיכום קצר. אז דיברנו על 4 הבדלים בין החוק לבין ההלכה. בן בכור, בן זוג, 50% לפי החוק. בעל יורש את אשתו, אישה לא יורשת בעלה לפי ההלכה. בנות, יורשת הבנות לפי החוק, כן, לפי ההלכה, לא. וילדים מאומצים לפי החוק, כן, לפי ההלכה, לא. דיברנו על 3 הבעיות בצו המשפטית, א', תכן מאוד איסור דאורייתא שמבטל דיני נחלות. 2, אין קניין לאחר מיתה, צוואה משפטית רגילה לא תקפה. ו3, חס וחלילה סכסוך גדול במשפחה אם אין עיגון הלכתי לצוואה. שני הפתרונות, מתנה מחיים, שטר מתן בריא דיברנו, ושטר חצי זכר, החוב המותנה הזה שדואג גם לנכסים שאני ארכוש בעתיד, וככה הדברים מתנהלים, ואפשר לעשות את זה כמו שצריך. ומה שחשוב, לא לחכות למצב שבו אתם כבר לא יכולים לעשות את זה בגיל צעיר יותר, ומקסימום, כמו שדידנו כאן אמר, לעדכן את זה אם צריך בהמשך, אבל לא להיות במצב שחס וחלילה שסיכון לסכסוך במשפחה. תודה רבה על ההזדמנות.